הנה זה התחיל כי השעון רץ, מצוין. אז שלום וברוכים הבאים, פרח, אני כל כך מתרגשת שאת כאן. ברוכה הבאה לפודקאסט שלי, צבעי הסול. זה באמת רגע מרגש, מאוד. כי את היית מאוד משמעותית בדרך שלי, של ההתפתחות האישית שלי. מי כמוך יודעת כמה דברים עברתי כדי באמת להיות במקום הזה שאני נמצאת בו היום. וכבוד הוא לי לארח אותך כאן, ולשתף באמת את כל הטוב הזה עם כל האנשים שמקשיבים לנו, כי אני חושבת שיש לך כל כך הרבה מתנות לתת לעולם, והגיע הזמן שהעולם יכיר את המתנות האלה. כיף גדול. אז אני אשמח אם את תציגי את עצמך, כי מבחינתי יש לך כל כך הרבה תארים, גם מלכת הצבעים, גם מלכת השמיים, גם מלכת הנרות והאנרגיות, והחיוך הגדול והשפע האינסופי. אז איך היית מציגה את עצמך? מה היית רוצה שידעו? וואו, אז קודם כל אני מתרגשת באופן מאוד מאוד כיפי מבפנים. התראיינתי, הגעתי לתוכניות או חשיפות כאלה ואחרות, אבל משהו איתך עושה לי איזשהו קלוז'ר, ואיזושהי הכרת תודה על הדרך המופלאה. זאת אומרת שעשיתי משהו בעולם הזה, ואני עושה עדיין בעולם הזה. אני מגדירה את עצמי כפרח שבכל יום עלי כותרת חדש נולד. אין לי מושג מהו. לפעמים אני בשוק ממה שיוצא ממני, אבל זה עושה לי שמח, וזה מחיה אותי. כן, אני עובדת עם כל החושים, אוהבת שמיים, מכירים אותי כמלכת העננים, הקוראת בעננים. הקוראת בעננים. הגעתי לתחום הנרות ובכלל הסבונים, ככה על הדרך. וכשהגעתי לסבונים, אז תמיד אמרו לי, איך הגעת לסבונים? אז אמרתי, 44 שנים סיבנו אותי. עכשיו אני מתחילה את המסע, כי בעצם אני מכניסה הומור לתוך החוויות שלי, שזה משהו שמאוד מאוד חשוב לי. הנרות, כל הריככה של הנרות, ובכלל העשייה האנרגטית מאוד מאוד מרגשת אותי. וככל שאני מתפתחת ואני מעבירה את הידע שלי, ב100%, באהבה רבה. העצום יש לומר. אפשר, כי כל כך אוהבת להעביר את הידע הזה, כי סך הכל, כמו שאומרים, אפילו עם גרביים אנחנו לא נקבר בסופו של דבר. אז מה אכפת לי לתת לאנשים את מה שאני כבר יודעת? ואני רוצה להתייחס דווקא למשפט הזה שאמרת, כי זה משהו שרציתי אפילו לפתוח איתו. אני חושבת שאחד השיעורים הכי טובים שלמדתי ממך, היה זה שסיימנו את הסדנת לוח חזון שעשיתי אצלך, ואז אמרת לי, את יכולה לעשות את זה גם. נכון. הסתכלתי עלייך עמומה, כי אני חושבת שאחרי כל כך הרבה קורסים וסדנאות ודברים שעברתי בעצמי, אף פעם לא פגשתי מישהו שאמר לי, קחי, תעשי גם כמוני. כיף. נורא קשה לנו במקום הזה שאנחנו, מישהו לוקח מאיתנו, או מעתיק אותנו, או עושה בדיוק כמונו. ופתאום להגיד, כן, בבקשה, תעשי גם את. וזה משהו שאני זוכרת, כשזה קרה לי, אמרתי לי, יש בה משהו שהוא לא רגיל ואין אותו אצל הרבה אנשים, ואני לקחתי אותו גם לעצמי. כיף. ואני גם חושבת שזה משהו מאוד אינדיאני במקום שלנו להעביר את זה הלאה. נכון. גם אם התלמידים שלנו יהפכו להיות יותר טובים, במרכאות אני אגיד, מהמורים, זה בסדר, כי זה הכל חלק נכון. מהדיוק של הבריאה. נכון. אני הייתי במקום שגם אני עברתי סדנאות וקורסים, ולמדתי, ובעצם לאט לאט גיליתי שמתוך הידע, או מתוך הקורס שהלכתי ללמוד לעצמי, התעוררו בתוכי כל כך הרבה דברים, שזה הרי טמון בתוכנו. כל מפגש אנרגטי, בין אם זה סדנה, ובין אם זה קורס, ובין אם זה כוס קפה, אנחנו בעצם אנרגיות שמשתלבות, מחבקות אחת השנייה, אומרות שלום בדרך מסוימת, ומכאן יש איזושהי התעוררות. תקראי לזה אדמה שמפרה אדמה. זה לא אדמה שמנביטה, זה אדמה שמפרה אדמה. וכשאנחנו בפשטות, באדם שהיותנו, בטח מבחינתי כל סדנה וכל מפגש, קחו את מה שאני מדברת, בין אם אני מודעת ובין אם אני לא מודעת. כל הילדה הזה שצברתי, קחו את זה, תעשו עם זה משהו. כי בואי, אם רק אחד היה יודע לעשות, סתם דוגמה, לוח חזון, הוא לא היה מצליח להגיע לכל כך הרבה אנשים. ברגע שאתה שולח, כמו שתזרקי אבן למים, את רואה את האדוות. אבן מכילה ידע. אז מבחינתי, כל אדם שמגיע עד אליי, קח את מה שלמדת, קח את הטיפים מהייעוץ, תעביר את זה הלאה.
אבל את אומרת את זה, כאילו כולם עושים את זה, ואנחנו רק רוצים להעביר את זה הלאה, וזה לא כל כך מדויק, כי בסוף אנחנו נורא רוצים גם לשמור, זה טבעי גם שאני ארצה לשמור לעצמי, נכון. או להתנהל גם אפילו ממקום של אגו, ולהגיד זה שלי, אני עשיתי את זה, לשים את האצבע על משהו שהוא רק שלי. נכון. אז איפה בעצם אפשר להגיד לאגו, תעצור שנייה? וואו. בוא נאפשר לעוד אנשים לקבל את הטוב הזה. המוצר הראשון שהוצאתי, נקרא לזה, היצירה הראשונה שיצאה לאור לפני 8.5 שנים, היו קלפי השמיים, קדושת השמיים. ושמתי עליהם מכל כיוון זכויות יוצר, כי לא היה חשוב לי לשמור את זה לעצמי. למרות שעל פניו זה לא לעצמי. וככל שעבר הזמן, והתפתחתי, הייתה לי סוג של הערה, תקראי לזה תקשור, תקראי לזה מסר, הדרכה, פשוט הערה. פגשתי דוד המלך באנרגיה שלו, כן? לא כמו שאנחנו מפגשות כרגע. כן, ברור. ופשוט הוא הסביר לי בפשטות מי זה אני ומי זה אנחנו. כשאני אומרת אני, זה שלי, אני עשיתי, אני עצרתי, אני הכנתי, יש שם איזושהי מסגרת שאני מתחמת, ששום דבר לא יוצא החוצה, כי יש איזה גבול. ברגע שזה אנחנו, זה מדהים, כי הוא הסביר לי את זה בפשטות דרך ספר תהילים, כי הוא כתב את ספר תהילים. אם היה כתוב כל הזכויות שמורות לדוד המלך, הספר הזה לא היה יוצא החוצה ומופץ, לא בעברית ולא בשפות נוספות. ובטח ובטח כל אחד היה מתפלל לפי גישתו של דוד המלך. ודוד המלך אומר, כשאתה אדם הופך אני לאנחנו, אין גבול לשפע, הכל פתוח. ובאמת, באמת, אני אומרת, כל מה שאני מעבירה הלאה, בואי, זה ניסוי וטעייה. אבל כשאני מעבירה ידע הלאה, וזה מהדהד, ופתאום מישהי מגיעה ואומרת לי, שמעתי את זה ממירה, אבל מירה לא הפסיקה לדבר עלייך. זאת אומרת, שבאיזשהו מקום, השם שלי, האנרגיה שלי, מופצת, אבל בדרך אחרת ורקה. ואין כמו פשטות. אז באמת שהגיעה החוויה האנרגטית עם דוד המלך, שיניתי את הפרשנות שלי, את ההתבוננות שלי, והקלפים החדשים שהוצאתי, הם בעצם יצאו, תפיצו את זה. מה אכפת לי שבעוד 100,000 שנה השם שלי יעדד ואני כבר לא אהיה כאן? מה אכפת לי? נכון. אני חושבת גם שאני יוצאתי את מילים טובות לדרך, אחרי שעשינו את האבחון מפה שלי, אז אחד הדברים שקרה לי שם, זה באמת בשלב הראשון שסיימתי לכתוב את כל המשפטים, והתחלתי לעצב, ומלא אנשים שסיפרתי להם על הרעיון, אמרו לי, אבל רגע, מה את מדברת על זה? מה עם זכויות יוצרים? את חייבת רגע שלא יעתיקו אותך, ושלא ייקחו ממך, ושזה יהיה שלך. ואז ישבתי עם עצמי וחשבתי, כי זה באמת העסיק אותי, את אומרת, את לא רוצה להשקיע במשהו כל כך הרבה זמן ומאמץ, ובסוף שמישהו אחר יעשה בדיוק כמוך, זה נורא מבאס. ויש משהו ברצון הזה שלנו להתעקש על הזכויות יוצרים לפעמים, אני חושבת שזה פשוט תוקע אותנו במקום. מאוד. כי אנחנו לא מתקדמים לשום מקום מאוד, משם. מאוד. ואז שאלתי את עצמי, למה אני עושה את זה בכלל? למה עשיתי את מילים טובות לדרך? כי מה יש מאחורי הדבר הזה? ואז אמרתי, אם עוד אנשים יכתבו לילדים שלהם מילים טובות, בין אם זה את הכרטיסים שלי, בין אם הם יכתבו הם לעצמם לילדים שלהם, בין אם אנשים אחרים יעתיקו אותי ויעשו עוד כרטיסיות כאלה שיתנו עוד אור וטוב בעולם, אז הרווחתי בעצם. יאללה, קדימה, תעתיקו בשמחה ובאהבה גדולה. לגמרי, אני רוצה להגיד לך, אני רוצה לשתף אותך שהקלפים שלך, מילים טובות לדרך, יצאו בעצם כאיזשהו בונוס לילד שפותח את הכריך, את נכון. הקופסת אוכל. אוכל זה מזון, גם המילים שלך הם מזון. נכון. ועם הקלפים שלך אני בכלל עושה שימושים אחרים. אין לי ילדים קטנים. נכון. אני לא מכינה לעצמי כריכים, לפעמים, אבל אני לוקחת אותם לסדנות. ואני זוכרת שהלכתי לערב רוחני, שהזמינו אותי, ופשוט מיינתי את המילים טובות. רק קלפים או מסרים או מילים טובות של אימא לבת, ואני בכוונה מדגישה אימא לבת. זאת הייתה חגיגת יום הולדת, והאימא שלה חוגגת עזבת העולם 2 קודם, והחלטתי לסיים את החוויה הרוחנית עם מסרים מאימא. אם אימא שלך הייתה פה, מה היא הייתה אומרת לך? וזה היה כל כך מרגש, כי כל קלף שמשכו באופן אינטואיטיבי, או כל כרטיסייה של מילים טובות, ריגשה ונגעה כאילו אימא שלה יושבת לידה, וזאת אחת החוויות המרגשות בכל מוצר יצירתי.
קלפי קדושת השמיים עושים משהו, אבל לי הם עושים אחד, ומישהו אחר הם עושים משהו אחר. זאת אומרת שהיצירות שאנחנו יוצרות, בין אם זה את ובין אם זה אני, ובין אם עוד אנשים, מרפאות. אז מה אכפת לי שהריפוי הזה יעבור? כל אחד ייקח את זה בדרך שלו, ינגיש את זה לעולם, אנחנו בסך הכל עושים טוב. נכון. וזכויות יוצרים זה משהו שגם גדלנו מהבית. אל תספרו, אל תגידו, תשמרו את זה לעצמכם. תכלס, נכון. זה משהו שהגעתי מהבית, ושום דבר הוא לא שלי. למה את מדברת על סדנה שאת הולכת להוציא לאור? כי צריך לדבר על זה. לא צריך להסתיר על זה. נכון. זה אור. זה לקבל את מי שאנחנו ולהסכים להפיץ ממש, את זה הלאה. בלי לפחד, כי ברגע שהפחד מגיע, נעלמת האמונה. ממש. לפחות זאת האמונה שלי. אחד הדברים שלי עזרו זה בעצם מפת הצבעים. נכון. לי הם פשוט עשו סדר. אני מדברת מספרים מולד, מתוקשר, איך שנקרא לזה. אבל כשהגעתי לצבעים, זה עשה לי סדר. ברמות שאני אומרת, הפכתי לאדם טוב יותר לעצמי. זה קודם כל לעצמנו, אחר כך זה לאחר. אני לא מרצה אף אחד. אני קודם כל רוצה. וכשהפכתי לאדם טוב יותר לעצמי, אז אין לי ציפיות, יש לי הרבה פחות ציפיות, לא שיש אפס ציפיות, יש לי פחות ציפיות מבחוץ. כי המקום הזה של לצפות עליי מבחוץ, על ההתנהלות שלי, מרגשת אותי. בהחלט. ומפת הצבעים עשתה לי סדר. ולמדתי לשחרר אגו. ולמדתי לקבל פידבקים שליליים. ולמדתי לקבל פרשנויות לא נעימות מאנשים. למדתי. זה שיש פרשנויות, זה נחמד. אבל איך זה שייך למפת הצבעים בעצם? מה זה מפת הצבעים? לטובת מי שלא יודע, אנחנו מדברות ככה, כאילו כולם מבינים. מפת הצבעים, לפני 6.5 שנים אני נחשפתי למפת הצבעים, שהיא מפת הנשמה על פי האסכולה האינדיאנית. יש כל מיני שבטים באינדיאנים. נכון. אני לא זוכרת את כולם, זה כרגע לא מעניין אותי. לא שזה לא מעניין מבחינת כבוד, אבל לקחתי את המפה הזו, ופשוט דרך המפה, אני קוראת לה מפת GPS. היא בעצם בנויה מ-12-13 פלחים, שלכל פלח יש משמעות, יש איזושהי כותרת, בין אם זה מתנה או שיעור, מבחינתי הכל מתנות, גם השיעורים שלנו הם מתנות. מתנות מאוחרות, שאנחנו מקבלים אותם כשאנחנו ולמדתי לקרוא את האירועים דרך הצבעים. לא להיבהל, לא להיכנס לאיזה דרמה, לא להיכנס לאיזה סרט, לא לקחת את זה אליי אישית. וכשאני מבינה דרך המפה מה השיעור הגדול שאיתו הגעתי לגלגול הזה, שזה בעצם שיעור שאני סוחבת בעצם מגלגולים אחרים, הוא בו, כמו שדיברנו לפני, שהוא בא כדי להעיר לנו איזושהי סיום והתחלה, אוקיי? גדילה מסוימת, יש באותו טוב ויש באותו פחות טוב. נכון. ברגע שאני התחלתי לעבוד רק על הדבר הזה, שנקרא, אצלי במפה זה כבוד, אז לא כבוד מירה, כבוד עוז שיצא. כבוד מהבית, כבוד מהילדות שלי, כי כל האדמה שלי, האדמה שממנה אנחנו צומחים, נקראת בית, נקראת ילדות. זה לא מה קרה לי לפני 2, זה מה קרה לי בגיל 5, ומה קרה לי לפני שנולדתי, שהגעתי לעולם, ועבדתי על הנושא הזה, ולא ויתרתי לעצמי, ופגשתי את עצמי באין ספור סיטואציות, ורק אחרי שמישהי פשוט התעקשה שאני אעביר את הידע שלי הלאה, היה לי מין שאלה מבפנים, אם אני אעביר את זה הלאה, מה המורה שלי תגיד? כי זה לא מכבד, כי ככה גדלתי, ככה חינכו אותי, לא לעקוף סמכויות. ובעצם זה שאני מלמדת, אני עוקפת סמכות. עד שיום בהיר החלטתי לא להתנגח ולא להדוף את כל הטוב הזה. והיום יש, לא מספיק, יש מספיק אנשים טובים שבאו ולמדו, וכל אחד מעביר את זה בקצב שלו, בדרך שלו. וזה מרגש אותי, כי כמו שאמרת, אני מורה. נכון. ההצלחה שלי זאת את. נכון, זאת ההצלחה שלי. ההצלחה שלי זה לא שהצלחתי ללמד, ההצלחה שלי שהתלמיד שלי, שהמאובחן שלי, שהאדם שהגיע אליי לייעוץ, בין אם זה שאלה או ייעוץ ארוך, הוא מצליח להזיז את עצמו. נכון, ותמיד קורה משהו כשאנשים רואים את הצבעים. כן. גם אם הם לא מאמינים בזה. זה משהו שחשוב שנגיד. כי יש הרבה אנשים שיגידו, זה שטויות. בוודאי. מה יכולים כבר להגיד 13 צבעים על החיים שלי? אני חי את המציאות, אני מכיר את החשבון בנק שלי, אני מכיר את הבוס שלי. נכון. איך הצבעים באמת יכולים לעזור לי? צבעים עוקפת התמודה, הצבע מדבר בשפה שלו, גם אם עכשיו אני לובשת שחור, אז יש לשחור משמעות. מאז שלמדתי את הצבעים, והתפתחתי דרך הצבעים, פתאום אני ערה
לאיך אני מתלבשת, באיזה צבעים, או לאיזה צבעים אני נמשכת בתקופה מסוימת. נכון. אז במקום לשאול, וואי, איך אני אוהבת את הצבע הזה, אני אומרת, וואי, הצבע הזה בא ללמד אותי משהו. אני יכולה לספר על זה גם, שאני דווקא רואה את זה מהצד השני. כן. איזה צבעים, נגיד, אני לא אוהבת, ולמה אני לא אוהבת אותם? מהמם. כשאני לא אוהבת צבע, זה אומר שאני חייבת ללמוד לעבוד איתו ולאהוב אותו, כי זה אומר משהו על האישיות שלי, ואני אתן דוגמה לטובת מי שלא מכיר את הצבעים, כי אנחנו מדברות בינינו, כי לנו זה ברור, אבל אני מניחה שיש אנשים שמקשיבים ואומרים מה הם רוצות. ויש משהו, אני אתן דוגמה. יש מישהי שסיפרה לי שמרגישה לא בנוח, שהיא תופסת מקום, או שהיא כאילו היא עכשיו נגיד רוצה ומתבלטת באיזשהו משהו מאוד ספציפי, נגיד במקום העבודה, שעכשיו היא מתבלטת, ולא נעים לה מקולגה שלה, שחברה שלה למשרד, או לא נעים לה לדבר, או לא נעים לה להגיד. קשה לה, יש הרבה אנשים שקשה להם לתפוס את המקום שלהם בעולם. לא נעים לנו לתפוס מקום. ואז שאלתי אותה, תגידי, איך את עם הצבע הכחול מ-1 עד 10? ואז היא אמרה לי, יחסי אהבה שנאה יש לי איתו. ואז אמרתי לה, כי כחול זה המקום שלנו שיש לנו אומץ גם לפעמים להתרחב ולהסכים לקחת חלק, כמו מים. הרי מים, מצד אחד הם יכולים להתאים את עצמם לכל כלי ולהפוך להיות מאוד מאוד מרצים. ומצד שני, אם עכשיו נלך לים, יש לו נוכחות. נכון. הוא מתרחב, הוא אינסופי, הוא יכול להגיע לכל מקום. נכון. אז הצבע יכול לעזור לנו להבין משהו בתוך האישיות שלו, שנורא נורא קשה לנו איתו. לגמרי. כשאני פוגשת אנשים, במיוחד את אלה שלא חברו את המפת נשמה, כי מפת נשמה זה תהליך שעוברים אותו פעם בחיים, והוא מלווה אותנו לכל החיים. יש מקומות ספציפיים שאנחנו עוצרים ובודקים את עצמנו לגבי תקופה מסוימת, מה היא באה ללמד אותי, אז אנחנו יודעים איך להתייחס למפה הזמנית. נכון. אבל מי שאין לו מפה, אז אני בדרך כלל מקשיבה לשיח, ואני מתוך השיח דולה איזושהי אנרגיה שמבקשת ריפוי, ואז אני מבקשת מאותו אדם שיבחר מספר מ-1 עד 13. אני אפילו לא אומרת לו את הצבע. כי אם אני אגיד לו צבע צהוב, והאדם לא אוהב צבע צהוב, אוטומטית הוא ידרג אותו 1. נכון. אבל אם אני אגיד לו תבחר צבע, הוא לא יודע מה הצבע שאני מדברת דרכו, אוקיי? איזה צבע עכשיו רוצה לעזור לו. נכון. ולכן כשהאדם מנוטרל מצבע או הגדרה מסוימת, הוא פועל אינטואיטיבית, וזה בדיוק. המים שזורמים. והרבה אנשים שאני פוגשת, אני מנתחת אותם, לא רק לפי הבגד, אני מנתחת אותם לפי הצבע לק, לפי הלק לגמרי, נכון. והגומיה בשיער, ואת יודעת שבהרצאות שאני מגיעה, אז אני מאוד מאוד יצירתית, ואני מפשיטה אנשים, לא באמת מפשיטה, אבל שאני מגלה איזושהי התנגדות, או שהאדם מולי רוצה הוכחה שזה עובד, אז אני שואלת אותו מה הצבע התחתונים, ואז ההומור מתחיל להתפשט בחדר, וזה ממש עוזר לאנשים להתפשט מאיזושהי מגננה שהם מחזיקים, נכון. ולקרוא ולראות את התמונה בדרך אחרת. לכן אני עוסקת במספרים, אני עוסקת בנרות, אבל כשהגעתי לצבעים, פה זה נתן לי את העולם החדש. אם עכשיו מישהו שרוצה לדעת מה זה הצבעים האלה, כן. איך היית מתארת במשפט את למה חשוב שנכיר את הצבעים שלנו? למה זה חשוב? כי אם אני לא מכיר את הצבעים, מה זה אומר? הצבעים הם המורים הרוחניים שלנו. אם אנחנו מוכנים לעבור את התהליך ולהיפתח, בואו נעשה את זה בדרך שאנחנו לא מכירים. כי הרבה אנשים מחזיקים תדר של צבעים לפי צ'קרות. נכון. אוקיי? נכון. אבל הצבעים הם מעבר לצ'קרות. הרבה מעבר. וגם אני חושבת שהצבע הוא לא בפשט. מה זה ירוק ומה זה כחול. צריך להבין שהצבע הוא בסוף אנרגיה שיש לה חיות. כן. זה לא משהו שהוא בפשט, טוב, זה כחול, זה צהוב, צהוב זה שמש, כחול זה מים. זה צריך להבין שהאנרגיה של הצבע היא יותר רחבה מזה, וכמובן שאנחנו משתמשים במילים כדי להסביר, אבל צבע אפשר להרגיש. זה כמו שאם עכשיו אני אלבש הכל בצבע לבן, אני ארגיש משהו שמשתנה באנרגיה שלי. לגמרי. אם אני אלבש עכשיו הכל כחול, לגמרי. אותו הדבר. לגמרי. אז כשאני מדברת על צבעים, זה להתחבר לתחושה שזה נותן לנו. לגמרי. לאו דווקא לאיזה צבע אני אוהבת, ויש הרבה אנשים שגם שואלים אותם את השאלות האלה על הצבעים, אז תמיד יש להם נטייה לבחור את הצבע שהם הכי אוהבים. לגמרי. אני יכולה להגיד לך שכשאנשים מגיעים אליי לאבחונים, או אני פוגשת אותם בדרך,
ואנחנו מדברים פתאום, תמיד הצבעים נכנסים לשם, אין מה לעשות. ואז אנחנו מדברים, ואז היא אומרת, תראי, כמה פעמים התלבטתי בבוקר מה ללבוש, את הצבע הזה, ופשוט הם באים עם הצבעים של הנשמה. וכשהם פוגשים את המפה שלהם בפעם הראשונה, ומגלים שהצבעים שהם באו איתם בבוקר, זה איזשהו בגד מלכות שהנשמה שלהם בחרה, כדי לעבור את התהליך. בכלל אני אומרת שכל מי שמגיע לעבור את התהליך הזה, אני נותנת פשוט הוראות, הנחיות, פוטנציאל. נכון. אוקיי? אני אומרת לאנשים, קבעתם ייעוץ, זה יהיה עוד חודש, סבבה. שימו לב בחודש הקרוב מה קורה לכם. כי הנשמה מתחילה לעבור איזשהו מסע פנימי, מתרגשת. הנשמה מתרגשת, היא חוזרת הביתה. היא חוזרת למקום שנקרא, אני חוזרת למקום שנקרא ריפוי. כי כולנו רוצים לחוות את הריפוי. נכון, זה תהליך ארוך, זה יכול להיות תהליך קצר, אין זמן. תהליך, ברגע שאנחנו מסכימים לדרך, זה לאחד יכול לקחת 2, ולשני זה יכול לקחת חודש. נכון. כי המוכנות והבשלות אותו דבר. אז אנשים מקבלים פשוט הנחיה. אם הם מרגישים, או אם הם עוברים חוויה, יש אותי. זאת אומרת, לא לשאול בחוץ כל מיני, נקרא לזה יועצות בנומרולוגיה, או בקלפים, או טארות, או בכלל ללכת לתקשור, או לטיפולים. תשאלו אותי כדי שאני אעשה להם את ההכנה הממוקדת. כי כשאדם מגיע לייעוץ, הוא לא מגיע ממוקד, הוא מגיע מפוזר. נכון, ומאוד מבולבל. ואנחנו צריכים לעזור לאדם להבין רגע מה זה מיקוד. וגם כשהם מגיעים אליי, אני מבקשת לא לקבוע שום דבר אחרי התהליך. לא טיפול ולא פגישה עם חברה ולא ללכת ללימודים, פשוט יום חופש לנשמה. כי הנשמה צריכה לקבל את הכל באהבה, להכיל את זה. וזה נקרא שלב התרחבות והרפאיה. בהחלט. כשאנחנו בהתרחבות, אנחנו בקבלה. וכשאנחנו בקבלה, אז אנחנו גם לומדים שיש זמן שאנחנו מרפים. כי אנחנו עכשיו למדנו, בשביל לצאת לעולם כמטפלים, זה לא שעכשיו אני כותבת בפייסבוק, אני מטפלת בתטא הילינג, תבואו אליי. אני נותנת ללימודים לחלחל, להתאמה בתוכי, שאני עוברת את התהליך עם עצמי, וברגע שאני עוברת את התהליך עם עצמי, אני הרבה יותר טובה למטופלים ולאנשים שמגיעים אליי. חד משמעית. זה לא ללמוד וללכת לעשות מזה אינסטנט, זה רגע להבין את השפה שלמדנו, אם זה מספרים, אם זה צבעים, עם עצמנו, לעשות איזשהו תהליך פנימי עם עצמנו, כדי שנוכל להסביר את זה לאחרים בפשטות, כי זה כלי נהדר, וזה כלי מדהים, וזה כלי שכל מטפל, מאמן, בכלל, כל אדם צריך להכיר את עצמו בדרך, לא רק מטפלים ומאמנים. נכון. כל אדם צריך להכיר את עצמו בדרך. את עצמו, את הסביבה שלו, את האנשים סביבו. כל כך הרבה ניסים קרו בתקופה הזו שאני מלמדת או מעבירה ייעוצים, שאנשים כותבים לי, הצלת אותי. אני לא הצלתי אף אחד. נכון. אני פשוט עזרתי לאדם להתעורר. רק הרמת את המסך, בדיוק. בדיוק. באתי להגיד לו, הכל אפשרי. נכון. הכל בסדר, גם אם תיפול, אתה תקום. הכל בסדר. אני גם חושבת שיש משהו בלראות את הצבעים, שעוזר לנו רגע לקבל איזה אמת שיש בכל אחד מאיתנו, שאנחנו מפחדים להגיד אותה בכל רם. מאוד, מאוד. ופתאום יש מישהו בחוץ שאומר לך כל מיני דברים, בגלל זה אנשים גם נורא מתחברים לזה, מי שעובר את זה, כי הוא אומר, וואי, זה בדיוק אני. זה הסיפור שלי. אז כשאנחנו מכירים את הצבעים, אנחנו נכנסים לאיזשהו מקום עמוק בתוך עצמנו, שאין לנו אומץ לקבל אותו בכלל, כי אנחנו אומרים, רגע, אני אולי לא כזה, כי רוב האנשים חיים בעולם בתחושה שהם לא טובים מספיק. נכון. שהם לא מצליחים מספיק, שאם יש להם איזשהו רעיון, אז הוא רעיון מטומטם. וזה לא שזה באמת נכון. פשוט הסביבה שאנחנו גדלים בה, יכולה להיות מאוד מאתגרת לפעמים. נכון. וזה כמו עכשיו עציץ, נגיד, שתשימי אותו באדמה שהיא לא טובה. את לא עכשיו תכסי על העציץ שהוא לא צומח. את תשני את הסביבה שלו. נכון. אז לפעמים זה גם חלק מזה כשאנחנו רוצים להתפתח ולגדול ולצמוח. את אמרת מקודם משהו לגבי הקלפים והיצירות וכל מיני אנשים שמייעצים בדרך כזאת או אחרת. ואחת השאלות שאני רוצה באמת לתת כאן איזשהו כלי לכל מי שמרגיש מבולבל ושהוא מרגיש שהוא רוצה תשובה ממישהו שהוא לא עצמו, איך מבדילים בין חושך לאור? הרי יש הרבה אנשים שהם שואלים שאלות, והם או מגלים את העתיד, או יגידו לבן אדם, נכון לך ככה, לא נכון לך ככה, ממש בצורה נחרצת, ובן אדם שהוא קצת מבולבל ולא בטוח בעצמו, יכול לקחת את הדברים האלה, שלפעמים נאמרים גם בחוסר אחריות, ולקחת את זה כאמת לאמיתה. קודם כל, מהניסיון, הניסוי והתהייה שלי,
אין אור בלי חושך ואין חושך בלי אור. נכון. ולהגיד על מישהו שהוא בא מהחושך, זה מבחינתי לתת לו איזושהי סטיגמה או קטגוריה. אני יכולה להגיד שהתדר פשוט לא מרגיש לי נכון. שמשהו באנרגיה של האדם, או של השיח, את יודעת, הרבה פעמים אני מגיעה או הגעתי לייעוצים, כי התלהבתי מפרסומים, מחוויות, מכל מיני אנשים, מה הם חוו. אנחנו אנשים שרוצים לחוות ולטעום, זה כמו ללכת לאכול כל מיני סוגי אוכל. אז חלק יגידו, האוכל הזה לא מתאים לי, הוא עושה לי כאבי בטן, אחד יגיד, האוכל הזה לא מתאים לי, הוא עושה לי כאבי ראש, ואחד יגיד, משהו לא עובר לי. אז אין חושך ואור, צריך פשוט להתנסות. עכשיו, אם אדם מתמגנט למישהו אחר וטוב לו שם, ואני בפרשנות שלי זה חושך, זה אדם שמצמצם וזה אדם שנותן, תעשה ככה, תפנה ימינה, תפנה שמאלה. זה אותי פעם היה יכול להכיס. היום אני אומרת, זה מה שהאדם יכול להכיל. אז בהגדרה, אם הוא חושך או אור, הוא טוב לו, הוא טוב לו. הוא פחות כן. טוב לי. אוקיי? יכול להיות שפעם הייתי אומרת לאנשים, היו אומרים לי, אני הולך לזה, תעצור, אל תלך, מה אתה, לא, איפה אתה חי? נכון. כי זאת החוויה שלי. הכל חלק מההתנסויות בדרך. כן, ואז למדתי להגיד, לסתום את הפה, ולהגיד, אוקיי, הוא רוצה ללכת לבנות, שילך. זה מה שמתאים לו. הוא צריך לחוות. אנחנו, אם לא נחווה, איך נוכל לצעוד בדרך וליהנות? נכון. אז החוויה היא חושך או אור וחושך, היא חוויה אישית, אינדיבידואלית. מה מתאים לי, מה פחות מתאים לי, מה דברים שפעם התאימו לי, הם כבר לא מתאימים לי. אבל לא, זה לא בהכרח מהמקום הזה. אני חושבת שיש משהו, שיש הרבה אנשים שמאוד מנחסים לעצמם את כל נקרא לזה רוחניות. ולוקחים, כאילו יש להם איזשהו מנדט של אלוהים. כן. להגיד מה כן ומה לא, ומה נכון ומה לא נכון. והרי בסוף כולנו באנו לכאן באמת כדי להתפתח ולצמוח. נכון. לא, הרי אחרת לא היינו מגיעים. נכון. אם הכל היה מושלם והיינו כאלה מדהימים, יכול להיות שלא היינו מגיעים בכלל. אז הגענו לכאן כדי לעבור איזשהו מסע. ועדיין, יש משהו באנרגיה הזאת שלפעמים צריך כן להפעיל כאן איזשהו שיקול דעת. להקשיב לאינטואיציה. יפה. ללכת לחוות, ואם חווינו, והרגיש לנו מבפנים, שמשהו לא מתחבר לנו, זאת הלמידה. עכשיו, הרבה פעמים אני יכולה להגיד לך מניסיון שלי שאני הרגיש לי לא והלכתי, ואז אמרתי, אוקיי, לפעם הבאה אני אזכור את מה הרגשתי, כי זה היה סימן ללא. נכון. ואז הגיע לי עוד ניסיון, כי אנחנו כל הזמן בניסוי וטעייה. נכון. ובאתי לעלות לרכב, ועוד פעם קיבלתי את אותו סימן, אבל התנגדתי לסימן. אמרתי, לא, זה סתם כאבי בטן. והלכתי, ושחזרתי משם, או שהגעתי לשם וישבתי, אמרתי, אני מדברת הרבה עם עצמי. בסדר? יש הרבה פרח. יופי פרח, הבנת? עכשיו הבנת, תזכרי איך הרגיש לך. כי אם הרגיש לי ברגש הפנימי שזה לא, אז זה לא. נכון. לי זה לא. לך יכול להיות שזה כן. אז אני יכולה להגיד לך שאצלי, כשעוד לא הייתי בכלל מקשיבה לאינטואיציה, אז כשהיה משהו שנגיד שרציתי לעשות, וזה הרגיש לי לא נכון. אז מה הייתי תמיד אומרת? לא נורא, אני אלך ואני אנסה, ואם זה לא בשבילי, אז אני אדע מה לא לעשות. ויכלתי לחסוך את זה. למרות שאין טעויות והכל חלק מהדרך, זה ברור. נכון. אבל היום אני לא אנסה בשביל לדעת מה לא. אני כבר מבינה מה כן, ואני נורא נותנת לאנרגיה שלה כן לקחת אותי. מה נעים לי, מה טוב לי, אני אהיה שם, אני לא רוצה לעבור יותר מה זה אני לא רוצה? אני בוחרת לצמוח מתוך בחירה. ולא מתוך כאב וסבל ודרמות גדולות. ברור שזה שלבים בהתפתחות שלנו, וכל בן אדם שמגיע בא לדייק לנו משהו ספציפי. גם חוויה שהיא מאוד שלילית. לגמרי. עם מישהו שמאוד מפחיד אותנו וגורם לנו לחשוב דברים רעים. אז הוא בא כדי לעזור לנו בסוף להתגבר מעליהם. לגמרי. ולהבין שהוא יכול להיות טועה, ואנחנו עכשיו הולכים בדרך, אפילו שמישהו אמר לנו משהו שיפחיד אותנו, יגרום לנו לא לעשות. לגמרי. ואני לוקחת את החוויות שלי קצת אחרת מפעם. נכון. קצת הרבה מפעם, קצת אחרת מפעם. עברתי לא מעט, נקרא לזה שיימינג, פרסומים כאלה ואחרים, שזה לא נעים. לפתוח את הפייסבוק ולקרוא איזשהו סיפור עליי. בהתחלה זה נורא הכיס אותי. בשלב מסוים אמרתי, רגע, אבל הם עושים לי שיווק, אז מה אכפת לי?
נכון. דבר שני, אני זוכרת את המפגש הראשון שלנו, שלך ושלי. שזה היה, אני זוכרת את המפגשים שלי עם אנשים. ואני זוכרת שבסיום הערב אמרת לי, את בת בשבילי. נכון. ונפגשנו ב9 לכל נובמבר. נכון, ב9 לכל נובמבר. ואני זוכרת שאמרת לי, אני רוצה ללכת ללמוד תקשור. נכון. ואחרי שפגשנו את המפשר, אמרתי לך, בהתחלה, אל תלכי ללמוד, חבל על הכסף. ואז אמרתי, רגע, תעצרי. לכי תתנסי, תחווי. כי אני יכולה לבוא מהניסוי שלי ולהגיד לך, תקשיבי, אל תלכי דרך ארוכה. חבל לך. נכון. חבל על הכסף, חבל על הזמן שלה, חבל לך. אבל לא, אבל בואי נפתח את זה. את יודעת מה אם העלית את הנושא של תקשור? תקשור זה משהו שאפשר ללמוד? זה משהו שאפשר ללמוד? בעיניי לא. זה משהו שהוא קיים. אבל יש מלא קורסים שמלמדים אותנו לתקשר, ולהתחבר לאינטואיציה. גם אני הלכתי לקורס, כי כל החיים אמרו לי, כשאמרתי, אמרו לי מה את עושה, אמרתי אני מתקשרת, והרגיש לי מבפנים שהמילה לא... כן, יש משהו נורא שרלטני בלתקשר. לא נכנסת לי עד הסוף, וכאילו, אני אומרת, אבל אני לא שלמה עם זה. נכון. והחלטתי ללכת לקורס תקשור, הבאתי איתי כמובן חברות, כי איפה שאני הולכת הולכים אחריי, ולאט לאט נשרו החברות, ואני נשארתי אחרונה, והרגיש לי שזה לא. אבל מצד אחד לא היה לי נעים, כי התחייבתי למורה. כן. ואז דיברתי איתו, העזתי לדבר איתו, עוד לפני הצבעים, דרך אגב. עוד לפני הצבעים. פתחתי איתו בשיח פתוח ככה מהלב, ואמרתי, תקשיב, לא מתאים לי הקורס. כי כל אדם, גם אני חוויתי את זה, אספר לך בהמשך, אם תרצי, אבל סיפרתי לו שזה לא מתאים לי. משהו בתהליך שהוא העביר איך מתקשרים, לא הרגיש לי בנוח. זה לא הרגיש לי שאני יכולה, שזה שם, שזאת הדרך שלי. ואז הוא אמר לי, תקשיבי, תבואי לעוד שיעור אחד ותתנסי. אמרתי, טוב, יאללה, נתנסה בעוד שיעור. אבל כשהגעתי לשיעור, לא הלכתי לפי הדרך שלו. הלכתי לפי הדרך שאני מכירה. כי עד אותו קורס לא קראתי לעצמי מתקשרת מהמקום השלם. בסדר, אז אני מקבלת מסרים, אבל אני מתקשרת, אני צריכה ללמוד. מה זה אומר לקבל מסרים? לקבל מסרים זה להיות בהקשבה. ניתח את הדוגמה של הבוקר. בהקשבה למי אבל? בהקשבה סימני היקום. מה זה סימני היקום? היקום מדבר איתנו דרך צלילים, דרך צבעים, דרך חיות, דרך סמלים, דרך מספרים. היקום, המלאכים מדברים איתנו בכל דרך, אוקיי? את יכולה לפתוח את הרדיו, והשיר שמתנגן זה בדיוק מה שאת צריכה לשמוע. נכון. לריפוי הלב, לב שבור. את יכולה, אני נוסעת היום בכביש, לכיוון תל אביב, החלטתי שאני לא נוסעת ברכבת, אני היום נוסעת לאיזשהו משהו שהוא חדש עבורי, אני נוסעת באוטו שלי. נכון, זה פקקים, זה בסה, ונסעתי. כן. אבל בדרך אני קולטת את כל מה שקורה סביבי. אז הרכב שלפניי היה כתוב, אתה יכול לעוף. אז היקום אמר לי, את יכולה לעוף. וכל הפרסום שהיה לו על האוטו, פשוט נתן לי איזושהי הכוונה, לאן אני יכולה לעוף. נכון. וכשהגענו לנקודת המפגש, כאן למטה, אז את פתאום מספרת לי שירדת בנקודה מסוימת, ואיזה קטע טוב שירדת שם, כי אז ראית את הצבעים. נכון. ואני מגיעה ונכנסת לחניון, והבחור שפוגש אותי מסביר איך להיכנס, ואני שואלת אותו איך קוראים לו. נורא חשוב לשאול את הדברים האלו בדרך. הוא אומר לי, אלון, אמרתי, אלון, יופי, אלון זה הבן של מירה. נכון. זאת אומרת שהמלאכים מסמנים לנו בדרך. שאנחנו בדרך הנכונה. שאנחנו בדרך הנכונה. נכון. הזמנים, 11-11 התחלנו, אני חושב 11-46, אני גרה בבית 46. אבל אני גם חושבת שזה האנרגיה של התחושה, כי מי שלא ערני כל כך לדברים האלה, אז אפשר לזהות את זה, אני חושבת, בכלילות. שדברים זורמים לנו במין כלילות, שהרכבת מגיעה בדיוק בזמן, ושבדיוק התפנתה חנייה, ושפתאום מישהו היה נחמד אליי. חנייה. אז אני אומרת, זה כל הזמן קורה, בלי שאנחנו מודעים. אז יש כאלה שיקראו לזה צירוף מקרים. בסדר, צירוף מקרים. נכון. אז מה זה? זה צירוף מקרים, או שזה סימנים מהיקום? גם וגם. אני גם חושבת שזה לא בהכרח אומר שזה סימן מהיקום, כמו שזה שאנחנו בתדר נורא גבוה, מתחילים את היום ומרימים את האנרגיה, גם אם קמנו בבאסה ויש לנו מלא תרדות בראש, ואנחנו פתאום רגע מבינים ששנייה, אני יכולה להחליף שנייה את האנרגיה שלי. אני יכולה פתאום להרים את האנרגיה, לשמוע איזה שיר שיעשה לי טוב, לקרוא איזה קטע מתהילים, או מכל דבר שמרים לי את האנרגיה, כל אחד ומה שעושה לו. ופתאום תחייך לחיים, החיים מחייכים עליך. כן. זה נשמע אולי קלישאה, אבל בדיוק ככה זה עובד. נכון. ואז כשאת בתדר נורא גבוה, הדברים פשוט קורים. נכון. כי זה דומה מושך דומה. את ממגנטת אלייך את כל החוויות הטובות האלה.
אני חושבת לגבי הקורס, לגבי למידה בכלל, כל למידה שאנחנו לומדים, תקשור, נומרולוגיה, טארוט, רייקי, טטיילינג, ללמידה יש מקום, נכון. אבל למפגש יש הרבה יותר מקום. עכשיו, אני יכולה להגיד לאנשים, תלמדו תקשור תוך כדי תנועה. ויש אנשים שצריכים ללכת לקורס. נכון. כי הקורס נותן להם סוג של אני מחויב לעצמי. אוקיי? נותן להם סוג של מיקוד. נכון. וברגע שהאדם מחויב לעצמו והוא ממוקד בדרך, הקורס הוא אחד מהשלבים שעוזרים לו להתפתח. אני חושבת גם שיש משהו בלמידה שהוא אינסופי. אנחנו כל הזמן לומדים הרי. גם עכשיו אנחנו לומדות. גם עכשיו. נכון. ואני חושבת שיש משהו בלמידה שיש אנשים שנורא חשוב להם שתהיה להם איזושהי תעודה. להגיד, יש לי את התעודה, זה נותן לי את האסמכתה לטפל, לעזור לאנשים אחרים, להיות חלק, ובלי התעודה הם אפילו לא ינסו, בגלל שאין להם את האישור. אפילו שהם עושים את זה כל הזמן, והם יודעים לתת את העצות הכי טובות, וכולם באים אליהם, והם מדברים איתם, ולאנשים נורא קל להיפתח אליהם, ועדיין הם לא יעיזו לעשות צעד לכיוון, בגלל שאין את התעודה. וזה בדיוק העניין, שזה גם מאוד אינדיאנים, נחזור שנייה לאינדיאנים, בפילוסופיה האינדיאנית הם אומרים שמגיל 0 עד גיל 12, האינדיאנים לא מלמדים את הילדים שלהם כלום. למה? כי הם נותנים להם להתבונן במציאות, ללמוד מהמשפחה שלהם, הרי הם חיים בקהילה, הם חיים בשבט, אז יש את זה ויש את זה, והם לומדים מכל אחד משהו אחר. ואז בגיל 12, שזה מאוד דומה ליהדות גם, כי אצלנו זה 12 ו-13, נכון. שאנחנו מתחילים לשאול שאלות. מה זה החיים האלה? מה אנחנו עושים פה? ורק אז, כשהילד שואל שאלה, הם מתחילים לענות. אבל עד שהילד לא רוצה לשאול את השאלה, אף אחד לא מלמד אותו. אצלנו, בעולם המערבי, זה עובד בדיוק הפוך. נכון. מהרגע שאנחנו מגיעים, אומרים לנו, תיזהר, שלא ייפול, שלא יתלכלך, שלא יקרה. אז אנחנו מאבדים את היכולת הזאת רגע באמת ללמוד מהחיים, ואני חושבת שאם יש משהו חזק מאוד בצבעים, שזה מחבר אותנו למקום נורא, נקרא לזה אפילו לילדות, כי תמיד שנותנים את הדף עם הצבעים, אז אנשים אומרים, וואו, כמה זמן לא צבעתי. אני צובע טוב, ואת רואה גם שיש כל מיני דברים, שפתאום הילד הפנימי הזה, או הילדה הפנימית, מקבלים ריפוי. כי הם שנים לא נגעו במשהו ששייך לילדים. לגמרי. אני יכולה להגיד לך בנושא של ילד ששואל שאלות, ובכלל על החיים, הרי המפה היא מפה אינדיבידואלית. נכון. שמה שיפה במפות, שאפשר להרחיב את זה בתוך בני הבית. ברגע שהילדים שלי חוו את המפות, הבת שלי הייתה הראשונה, והבן שלי רק אחרי 2.5, שהיה לו איזה עניין, והוא אמר לי, טוב, תביא, הוא קרא לזה שטויות, תביא את השטויות שלך, אני צריך עזרה. וישבתי, ומבחינתי זאת הייתה מתנה. ואני זוכרת שראיתי את המפה שלו, ואני מסתכלת ואני אומרת, אוקיי, השיעור של הבן שלי בגלגול הוא כמו השיעור של הגרוש שלי. עכשיו, מהגרוש שלי התגרשתי. הוא אבא של הילדים, סבבה. מהבן שלי אני לא יכולה להתגרש. נכון. ובעצם דרך הבן שלי הבנתי שאני לא יכולה לברוח משום דבר שקשור למערכות יחסים ולמידה במקרה הזה. נכון. אז דרך הצבעים אני לא רק עוזרת לעצמי, אני גם עוזרת לילדים שלי, נכון. ואני גם עוזרת לעצמי לראות את הסיטואציות שהם חווים, ולתת להם להתנסות. נכון. וזה משהו שאני לא הייתי עושה, עם מספרים הייתי עושה. כי מספרים גם יש להם את האנרגיה ואת נקרא לזה את חוכמת המספרים, יש להם את ההדרכה הגבוהה. נכון. אבל הצבעים הם משהו שפותרים את הדברים, ובכלל נותנים התבוננות חדשה על סיטואציה. חדשה ועמוקה אפילו, הייתי אומרת. היא מהממת. ואני זוכרת שהבן שלי אמר לי, אמא, אני מתלבט בשתי עבודות, ומה את מציעה? ודיברתי איתו רק דרך הצבעים, דרך המפה שלו. לא אמרתי לו, המפה שלך אומרת ככה, לא נתתי לו הקדמה, כדי שזה לא יגרום לאיזושהי חסימה והתנגדות. ודיברתי איתו, הוא אומר, אמא, זה בדיוק מה שאמרתי חבר שלי, אז בתוך תוכי היה לי כזה חיוך גדול, ואמרתי, הנה, הבן שלי עושה את התהליך. עכשיו, כשאדם עובר את החשיפה למפת הצבעים, אז יש אנשים שעוברים תהליך ומודעים לזה ועושים באמת עבודה. הרבה אנשים לא עושים את התהליך. יחד עם זאת, ברגע שאדם פגש את הצבעים שלו, התהליך כבר קורה. נכון. הריפוי כבר קורה. וזה מדהים לראות איך, כמו ששמים אורז בכלי ומברכים נכון. אותו, ואורז בכלי ומדברים עליו לא יפה. נכון. בסופו של דבר, אני רואה את ההתפתחות של האנשים, בין אם הם עבדו עם הצבעים,
ומודעים לצבעים, ובין אם הם לא נגעו במפה הזו, והמשיכו לעוד ייעוץ ועוד מתקשר ועוד נכון. למידה, בסופו של דבר, הצבעים הם הכלי שהרימו אותם. והייתה מישהי שאמרה לי, זה סתם שטויות. אמרתי, אוקיי, בשביל הכיף, בואי נעשה את המפה שלך, נצבע אותה מחדש. מה זה צביעה מחדש? צביעה שהיא בחרה 3 שנים אחורה, מספרים שהיא בחרה, הרי זו תעודת זהות בצבעים. נכון. אי אפשר לשנות תעודת זהות בתעודת זהות שלנו. נכון. אז גם בצבעים אי אפשר לשנות. נכון. ונתתי לה את ההנחיה, והיא צבעה, והיא התבלבלה בין 2 צבעים. ואני ראיתי את ההתבלבלות ושתקתי. ובסוף אני אומרת לה, את יודעת שבמרכז היה צריך להיות לך צבע אחר. ואז עשה לי, וואו, עכשיו אני מבינה את מה שאת מסבירה. זאת אומרת שאנשים לא תמיד מבינים את השינוי. נכון, לוקח זמן. הם צריכים הוכחה, צריכים לראות את זה. נכון. ומה לעשות שאנחנו עם הוכחה? וכשאני מלמדת בסדנה, בקורס, אני תמיד אומרת, זאת התעודה, כי זה משהו שהוא מכבד, מבחינת סיום, אוקיי? זה טקס סיום. אבל זה לא תעודה עם עין, זה תעודה עם ה'. לכו תהדהדו את זה. נכון. לכמה שיותר מקומות. גם אצלי בבית, הגעת אליי הביתה. יש תעודה על הקירות? לא. לא. כי אם בן אדם אומר לי, אף אחד לא שאל אותי, אבל אם מישהו שאל אותי יום אחד, איפה התעודות שלך? אז תמיד אני נותנת רעיון לאנשים, קחו דף לבן, תקשטו אותו, תבנו לעצמכם תעודה. זאת התעודה, אנחנו כולנו תלמידים. זה שאנחנו מתפתחים דרך קורסים, זה בסדר, זה שלב. נכון. וזה שאנחנו מתפתחים בזכות הניסוי והטעייה בדרך, זה המתנה. אבל יש שלב שאנחנו צריכים קצת לעצור, כי לפעמים זה גם בריחה, אנחנו לא רוצים להתמודד, אז אנחנו לומדים ולומדים ולומדים, ולפעמים אנחנו צריכים לעצור, ולהגיד, עכשיו, יש לי כל כך הרבה ידע, ואני הולך להעביר אותו הלאה. יש עוד אנשים שיכולים ליהנות מהידע שלי, ואני רוצה רגע להגיד משהו שאמרת על המפה, שאני חושבת שמה שחזק מאוד בכלי הזה, זה שהוא קודם כל פרקטי. כי זה לא עכשיו לשבת, אני לפני שהייתי עושה את הצבעים, הייתי מלווה אנשים בתהליכים אימוניים בלבד. היום כל מי שמגיע אליי, אני חייבת להבין את הצבעים שלו. מהמם. כדי שאני אדע באמת איך לעזור לו, על סמך מה שעולה מהמפה. וכשבן אדם צובע את הצבעים שלו, אין כאן, הוא פשוט פתאום מבין, זה הוא עשה, הוא רק מקבל את ההנחיה ועושה הכל לבד, הוא צובע לבד, הוא בוחר את הקווים לבד, הכל הוא עושה. נכון. הוא בוחר את המספרים לבד. נכון. ואז פתאום, וואי, זה אני עשיתי את זה. איך יכלת לדעת את כל הדברים האלה עליי? אבל זה לא כי עכשיו, את יודעת, ישבתי ועשיתי עליך גוגל, לא? נכון. אתה ציירת את זה, וזה מדהים. נכון. ואני חושבת כשאנחנו נותנים, וזה גם חלק מלהתמסר לאינטואיציה. כן. ופשוט לעשות משהו שנותנים לנו הנחיה, ותמיד אנשים מחפשים, זה נכון, זה בסדר, זה לא בסדר, ציירתי טוב, לא ציירתי טוב. נכון. אחת ההנחיות שאני משלבת בתנועה, אני קודם כל אומרת להם, שיפרדו רגע מהביקורתיות, מהשיפוטיות, נכון. שהסכימו להיות ילדים, שהסכימו להיות מי שהם, הכל בסדר. נכון. אני מאוד מאוד שמחה שאנשים עוברים את התהליך בפעם הראשונה, זה כמו, אני אומרת, להקיא את מה שמפריע לנו בדרך יצירתית, שזה מהמם, ואני רואה לפי המפות. תשמעי, אני פגשתי אנשים בתפקיד הארצי שלהם, קליברים, תותחי על, אבל כשהם באים לעשות את המפה, לסרטט את המפה, לפגוש את עצמם דרך הצבעים, את רואה כמה בן אדם מבחוץ משדר משהו אחד, נכון. ובפנים יש לו איזשהו כאוס. או אי התאמה גם, כן. בין הפרסונה הזאת החיצונית, נכון. למה שמופיע על הדף. נכון. ובדרך כלל אני מבקשת מאנשים שנתאם פגישה 0.5 שנה קדימה, כדי לראות מה קרה בחצי שנה, בין אם הם עבדו עם הצבעים ובין אם לא. וכשהם מגיעים לצבוע את המפה השנייה, ואנחנו רואים את המפה הראשונה, אומרים לי, זה אנחנו עשינו, אפילו לא זכרו את זה. נכון. עכשיו, לגבי הלמידה, הרבה אנשים לומדים ולומדים ולומדים ולומדים. והם עדיין לא מוציאים את הידע הזה החוצה. לא משנה באיזה דרך. כי הם כל הזמן אומרים, אני צריך להיות יותר טוב, אני צריך להתמקצע. נכון. אני לא יודע מספיק. אז קודם כל, אנחנו יודעים את הכי טוב שאנחנו יודעים מנקודת הזמן הזו. לגמרי. אנחנו לומדים כל הזמן תוך כדי תנועה. ברגע שאני לומדת ולומדת ולומדת, זה כמו כוס. שהלמידה הגיעה לסוף, לקצה של הכוס. אז לא משנה מה אני איך ללמוד. משהו שאני מאוד רוצה, מאוד אוהבת. ואת יודעת מה? זה הדבר שאני אתעסק בו כל החיים. מי יודע אם יש לו מקום בכוס? אז אני מציעה לאנשים, תשבו, קחו דף, תרשמו מה למדתי. איפה למד? למדתי קורס? למדתי קורס. סדנה. פגישה עם חברה, מה למדתי? ברגע שאנחנו עושים רשימה,
המיינד שלנו כבר יודע לסדר את הדברים אחרת. ואז אנחנו מבינים שבתוך כל המידע שלמדנו, יש בעצם חוט מקשר. נכון. והחוט המקשר זה לקחת מפה קצת, משם קצת, ולהפוך את זה למשהו שהוא נקרא הייחודיות שלנו. וזה מדהים, מדהים, מדהים. אפרופו קלפים, הרבה אנשים ואריה עם אישג, הוא שר לי עכשיו באוזניים. רבי נחמן. כן, רבי נחמן עוד מעט יום הולדת שלו. כן, עוד שבוע. אני רוצה לומר לך שהרבה אנשים שמגיעים אליי, והרבה מאוד אנשים שפגשתי בדרך, הם כל הזמן בתחושה שהם לא מספיק טובים. נכון. ואני תמיד מזכירה להם שהם טובים כמו שהם. ומה שהם עושים זה הכי טוב שהם ידעו לעשות, והכי טוב שהם יודעים לעשות. אף אחד לא לימד אותנו להיות הורים, ואף אחד לא לימד אותנו להיות ילדים, ואף אחד לא לימד אותנו להיות מורים. אנחנו תוך כדי תנועה לומדים לחייל יותר ויותר את האנרגיות. כשאני חושבת שהגעתי לצבעים, העולם שלי הפך להיות צבעוני לגמרי, גם הבית שלי צבעוני. אין אחד שלא נכנס ומצלם. אפשר לצלם? כן. בית שונה, בית חריג, בית שהוא לא בסטנדרט, לא הכל נמצא במקום, אבל יש שם אנרגיה. בית ייחודי, בית מרפא. וכשנכנסים לבית ואומרים, וואי, לא בא לי ללכת הביתה, אפילו שיש בבית חתולים, והם הכי מפחדים מחתולים, אחת אמרה לי בסוף הייעוץ, אני מוכנה לישון במרפסת, אין לי בעיה עם חתולים. זה כיף לפגוש אנשים, וזה כיף לראות אנשים, ולראות את ההתפתחות של האנשים. בואי, אני רואה אותך, אני גאה, כמו אמא שגאה בילדים שלה, אני גאה. לגמרי. כי לקחת את הדבר המופלא הזה, וחיברת אותו לעולם חדש. בואי, שלפני שנה, לא חשבת לרגע שזה תתעסקי בזה. אבל יחד עם זאת, כל התקופה שאת היית עם הצבעים, והיו לך פה ושם שאלות בדרך, נכון. גם זה אין אצל הרבה אנשים מתקשרים ויועצים. אם הייתה לך שאלה, היא צריכה לקבוע פגישה ולשלם. נכון. אני מאוד מאוד מאמינה בשוויון אנרגטי, אוקיי? אני מאוד מאמינה כי זה משהו שאני בעברי הייתי עושה המון בחינם, ונפלתי די הרבה פעמים חולה. אז זה לא הכסף שעושה אותי מי שאני, זה לכבד את האנרגיה, קח את אחריות. אז יש פיקים בחיים של האנשים שהם נמצאים, נקרא זה בצומת דרכים, ואני מקבלת לא פעם ולא פעם מודעות, פתאום אחרי חצי שנה ואחרי שנה. נכון. פרח, תקשיבי, חשבתי עלייך, יש לי ככה וככה בעיה, אז אני יודעת לחזור למפה, כי יש לי את כל המפות שמטופלים ויועצים, ואני מסתכלת פשוט מה הצבעים, ואני נותנת לו סוג של הכוונה דרך הנשמה שלו. מדהים. וזה מדהים, כי אז בן אדם מקבל את האומץ, ואת התעוזה לעבור איזה שלב. ואחת האנשים שפגשתי פשוט ילדה לידה שלישית, שהלידות הקודמות שלה היו הפריות וטיפולים, ולידות מאוד מאוד, הריונות מאוד מאוד לא פשוטים, והלידה האחרונה הגיעה בדרך נס. וואו. והייתה רגע לפני הפלה. ואני לא אגיד לה, אל תפילי, מי אני. נכון. אני רק משאירה לה את האחריות. ב-10/11 ילדה הזאת נולדה, ב-11 לראשון נולדה ילדה, שזה היה מרגש, הלכה לי תמונה, היא כותבת לי, זה בזכותך, זה לא בזכותי. נכון. אני מאוד מאמינה שאנחנו פה כדי ללמוד אחד מהשני. נכון. ואפילו שאת, נקרא זה התלמידה שלי, אבל את גם המורה שלי, לפני הכל. וכשהתקשרת להזמין אותי לפודקאסט, אמרתי, וואו, איזה מרגש. נכון. אף פעם לא עשו לי את זה, את הראשונה. איזה כיף. אני מכירה המון אנשים, ותמיד אמרתי, וואי, איך בא לי להיות במקום הזה של מראיינים אותי לפודקאסט. כן. והנה. כשזה מגיע, זה מגיע. רק צריך לדייק את הבקשות ליקום. כן. והוא מיד מגיש. נכון. אבל הוא לא יודע כשאנחנו לא מדויקים. וזה משהו שאני יכולה להגיד מהתהליך שלי, כשלא הייתי מדויקת, והכל היה לי מבולבל, אז זה מה שקיבלתי כל הזמן. לגמרי. זה התפזרות. התפזרות. אבל למה אנשים, את חושבת, מפחדים מרוחניות? שנורא כאילו נרתעים מזה, אומרים, אני לא רוחני, עזבו אותי מהשטויות האלה. למה אנשים חושבים שהיחזות בפרקטיקה, או באיזושהי ודאות, הם צריכים את הוודאות המסוימת הזאת, ושברוחניות יש משהו שטוב, אם אתה לא יכול להוכיח לי את זה, בדיוק. אז זה לא קיים. בדיוק. שאני גם הייתי מהאנשים האלה רוב חיי, כן? זה לא שהייתי רוחנית מהיום שנולדתי. אני יכולה לומר לך שרוחניות, יש לה מגוון רחב של פרשנויות. כשאני אומרת, אני עוסקת ברוח, או אני רוחנית, איך שאתה רוצה לקרוא לזה, תקרא, איך אתה רוצה לקרוא לילד, תקרא לזה, זה בסדר? אנשים מפחדים מהרוחניות, כי אנשים מקשרים את זה אוטומטית לעתידות.
נכון. אנשים מקשרים את זה אוטומטית רגע, אל תגידי לי. התקשור שלי עובר דרך אפצ'י, אז ברגע שמתחילה המפגש, אני תמיד אומרת, מציגה את עצמי, ואני אומרת, אם אני עושה אפצ'י, זה לא כי ישנתי בלילה בלי תחתונים, או התקררתי עם המזגן, פשוט נשמות מגיעות, ואז כולם אומרים, אוי ובוי, מלא, זה מפחיד. ואז כשאני עושה אפצ'י, אז כולם אומרים, מי הגיע? הם שוכחים את הפחד הראשוני שהם נכנסו. כי אנשים מחזיקים המון תודעת פחד. המון. והתודעת פחד זה על מה יגידו. נכון. ובאמת, באמת, כאילו, הרוחניות זה להיות אדם, זה להתחבר לנשמה שלנו, להתחבר למקורות אנרגיה שלנו, ולהבין שרוח ודת זה שני דברים שהם מתחברים, אוקיי? והדת יש בה המון רוח, והרוח יש בה המון דת. נכון. וכשאנחנו עומדים לקחת את שני המושגים האלו ולעשות מהם, לשלב ביניהם בצורה נעימה וקלה, אז פני הדברים משתנים. וגם החשיבה של האנשים והפרשנות של האנשים משתנה. והרבה פעמים אני פוגשת אנשים שהם באים אליי שהם מפוזרים. אז את יודעת מה, לפעמים אני יוצרת ואני שואלת איפה אני מפוזרת. נכון. כי זה לא סתם שאנשים מגיעים אליי מפוזרים. ואני מבינה שגם אני באיזשהו מקום אולי בורחת ממשהו ואני לא מטפלת, אז אנחנו רגילים לשים פלסטר. לא, זה יעבור, לא נורא, חודש הבא יותר טוב. אנחנו אוהבים לספר לעצמנו סיפורים. נכון. וזה לא נגמר. ולהסתכל גם על אנשים אחרים ולא על עצמנו. מאוד. להגיד, הוא מפוזר, הוא מבולגן, הוא חסר אחריות, וזה תמיד פוגש אותנו איפשהו. כי כל האנשים שמגיעים למרחב שלנו, באים ללמד אותנו משהו על עצמנו. בדיוק כמו הצבעים שמגיעים למרחב שלנו, גם הם באו ללמד אותנו. השאלה אם אנחנו קשובים או לא. לפני סיום, אני רוצה לשאול אותך עוד שתי שאלות שהן חשובות. כן. לא דיברנו על השמיים. ואני חושבת שזה אחד הדברים שהכי רציתי לדבר איתך עליהם, כי אני חושבת שיש משהו בשמיים, בתקופות הכי קשות שלי, הייתי תמיד מרימת הראש ומסתכלת על השמיים, לא משנה איך הם היו נראים, והייתי אומרת, וואו, כאילו יש משהו הרבה יותר גדול ממני כאן. אני בסך הכל קטנה, חוזרת מהעבודה עכשיו, נוסעת באוטו, אבל כאילו שנייה שאתה מרים את הראש ומסתכל, גם, אתם מוזמנים גם לנסות את זה, זה אחד הדברים הכי מדהימים שיכולים לקרות לנו באמצע היום. פשוט לעצור ולהרים את הראש ולהסתכל על השמיים, וזה ממלא בכל כך הרבה כוח ושייכות, ולהבין שאני חלק ממשהו לבריאות. אז מי מגיע עכשיו? מעניין מי מגיע, תכף אני אבין. אז אני אומרת, זה מדהים להבין שיש כוח בשמיים, רק להביט ולהסתכל, ואת יצרת קלפים, שכל הקלפים שלך מסמלים את השמיים בצורה כזאת או אחרת, עם כל מיני ציטוטים ופסוקים. אז בכמה מילים הייתי רוצה שתספרי על החוויית שמיים שלך. חוויית שמיים שלי התחילה ב-2010, אני זוכרת את זה, אני הייתי במשברים מאוד מאוד גדולים, לפני עשור ו12 שנה, והבריחה שלי הייתה לטבע. והייתי פשוט הולכת ברגל, והרבה פעמים כאילו מישהו מדבר איתי, ככה הייתי קוראת לזה. והרבה פעמים הרמתי את העיניים לשמיים, והסתובבתי עם טלפון, שבזמנו קניתי את הטלפון בתשלומי, ורגע איך אני אסתדר, ההישרדות הייתה מאוד מאוד חזקה. ובזכות הטלפון הזה, אייפון 4, בזמנו אייפון 4, יצא סדרת הקלפים. וואו. שכן, כל הצילומי שמיים שאני מצלמת היום וצילמתי בעבר, הם צילומים שבאו מתוך כל שמיים, כל מהשמיים, דוד אור, זה בדיוק זה. יש משהו בשמיים שמלווה אותי מאז שאני קטנה. תמיד ראיתי חיות וצורות, ועננים מאוד מאוד אהבתי את נושא העננים. ככל שהתפתחתי וגדלתי בשנים, השמיים ריפו אותי. ובאחד הימים מישהי פרסמה על תערוכת אור, 2:30 לפנות בוקר, כתבתי לה הודעה, היי, נעים להכיר, שמי פרח, עוסקת בתקשור, ריפוי, טיפול, ואני הולכת להוציא קלפי שמיים, שבכלל לא חשבתי להוציא קלפים. היו לי צילומים בטלפון של 5.5 שנים. וואו. עשרות אלפי צילומים. והיא עשתה פשוט שיווק לראשונה בישראל, קלפי שמיים, תוך 40 יום יצאה הערכה הראשונה, שהיה ערב השקה מאוד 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 מעניין. מסרים שהגיעו, שוב פעם, אני לא מתקשרת, כן? אני חייתי בסטיגמה הזאת, אני לא מתקשרת,
אבל כל הקלפים מכילים מסרים מאוד מאוד מעניינים. הם לא קלפים רגילים, הם קלפים שאנחנו מפתחים את הראייה שלנו הפנימית בצורה מהממת. אנשים יכולים להגיד לי, אני לא רואה כלום, ואנשים יכולים להגיד לי, אני רואה דולפין. נכון. את רואה? ואני אגיד לו כן. כי מה שהוא רואה זה משהו שעוד פעם, זה סוג של מסר עבורו. אז הולכים וחוקרים מה אומר הדולפין. יש באינדיאנים את טוטם החיות. החיות, נכון. והם סוג של מדריכים. ואז כשאני אומרת לאדם, אוקיי, ראית דולפין, בוא נקרא מה אומר הטוטם הדולפין, והוא אומר, וואי, זה בדיוק נכון. זאת אומרת שאנחנו למדים מתוך הראייה הפנימית על עצמנו. אז השמיים הם כלי שאנשים, כמו שרוב האנשים כותבים לי, בזכותך הרמתי את הראש. מדהים. בזכותך אני לא הולך עם העיניים באדמה. זה כמו בת יענה שהולכת עם הראש באדמה. נכון. אבל אנשים פשוט התחילו לחוות את השמיים, וגם פגשתי המון אנשים שאמרו לי, שבילדות שלהם הם היו רואים את השמיים ומדברים, ואנשים אומרים להם, סתם שטויות, מה אתם מדברים? זה בכלל לא קיים, איפה זה בא, אתם ממציאים. הפכו אותם למשוגעים. באיזשהו מקום שדיברתי על השמיים, הייתה איזושהי התעוררות ריפוי מאוד גדולה, שאנשים הבינו שהם לא מדמיינים. הם לא מדמיינים. שהם רואים את מה שהם רואים. רואים בשמיים. ובאחד הימים שישבתי במרפסת, והשמיים דיברו איתי. והם סיפרו לי את סיפור העננים שאני כל כך מחוברת. ענן שמגיע, אנחנו אומרים, וואי, זה יפה, מצלמים בצורת לב. הוא בא, הוא חולף. נכון. מה קורה כשעננים מתאבים? תקופת החורף במיוחד. יורד גשם. הם הופכים להיות אפורים. מה אנחנו אומרים? וואי, הולך לרדת גשם, מכניסים את הכביסה, מכניסים הכל, כדי ששום דבר לא יירטב. בסופו של דבר, אותו ענן שראיתי למראית עין מעל הבית שלי, מוריד את הגשם ברחוב המקביל. ככה גם אנחנו. אנחנו עננים. העננים שלנו זה הידע. אנחנו שתים, לומדים, גומעים, משנים צורה. משתנים. אוקיי, משתנים בצורה החיצונית, משתנים בחשיבה, ויום מן הימים אנחנו הופכים להיות ענן עבה, מעובה. הענן המעובה מוריד מים. מים זה ידע. מים משולים לתורה. והידע יורד בדיוק בזמן, ובדיוק במקום שהוא צריך לרדת. ואיזה יופי שאמרת זה, שאצלי אחד הוא אפור ושבע הוא כחול. כן, בדיוק. והדרך של העננים היא עוד סוג של הכוונה ומסרים. מדהים. והקלפים הם בני 8.5, ואני עובדת איתם כל הזמן. ואני כל הזמן מתלהבת מהם, כאילו הם עכשיו נולדו. נכון. וזה מרגש, כי גם הם התפתחו, אני התפתחתי דרכם, אנשים מתפתחים דרכם. אני עוזרת לאנשים בדרך קצת לעבוד איתם. נכון. אני מאוד מאמינה בהם. מה שבהתחלה היה לי כאילו, וואי, איך אני אוציא קלפים. אבל תודה לאותה בחורה שבסופו של דבר, דרך אגב, התערוכה התבטלה. ואז אנשים גנבו לי, עשו לי, ואני אומרת, לא, בסך הכל שילמתי לתערוכה X כסף, אז במקום להוציא על הקלפים 20,000 שקל, אז הוצאתי עליהם 22,000 שקל. לא קרה שום דבר. שוב, איך אני רואה את הסיפור. כן. והשמיים הם כלי, כל דבר, עוד פעם, הוא סימן. והבנתי שבמשמעות שלי, במשמעות שלנו, אנחנו סוג של אינדיאנים. אנחנו לגמרי אינדיאנים. בטח. אנחנו אנשי טבע, אוהבים את הטבע, אוהבים חיות. וזה לא שייך כאן לדת. לא. זה נטו עניין של פילוסופיה. הרי האינדיאנים לומדים מהטבע, לומדים מהשמיים, לגמרי. לומדים מכל חיה, לומדים מכל צבע, מכל אבן. לגמרי. וכשאנחנו מתחברים לטבע, גם מדברים ביהדות, נגיד על לעשות התבודדות. למה? למה אנחנו צריכים ללכת, לעשות שעה עם עצמנו כל יום, להתבודד, בלי טלפון, בלי ספר, בלי לשמוע שום דבר, כדי שבאמת ניתן מקום לכל הרעשים האלה שמתחוללים בתוכנו. נכון. ואני חושבת שאחד הקשיים בלהתחבר לרוחניות זה הרגע הזה, שלי מול עצמי, בלי הסחות דעת. נורא נורא מפחיד, אנשים בורחים מזה, ובגלל זה הרבה יותר קל לראות מה היא כתבה ומה זאת היא תגיד לי, במקום שאני רגע יעצור ואקשיב לכל הרעשים האלה שקורים בתוכי. לגמרי. וגם אני חושבת שכשאצלי זה התחיל, אז הרגשתי כאילו אני משתגעת. אמרתי, וואו, משהו לא נורמלי אצלי. מה זה כל הרעש הזה בתוך הראש? יש מין תחושה של שיגעון. ואז אתה גם מתבייש לדבר על זה עם אנשים אחרים, שלא יגידו, וואי, זאת, איבדה את זה לגמרי, היא לא נורמלית. אנשים שואלים אותי אם המוח שלי נח. נכון. אני אומרת, כן. אז כאילו, איך את קולטת את הכל? כי עוד פעם, זה למידה. נכון. Okay? כמו כל דבר, למידה, כמו שאני עכשיו אגיד, אני אתחיל ללכת ברגל, בהתחלה שרירים כואבים, אחר כך עוד משהו כואב, אבל לאט לאט אנחנו כבר מתרגלים. נכון. אז גם הסינכרון של כל החושים, זה למידה. נכון. כי אני יכולה להיות בהקשבה,
ואני יכולה להיות במקביל בראייה, ואני יכולה גם להרגיש מה קורה מאחוריי, נכון. ופתאום אני אריח ריח של משהו שבכלל לא בקרבה שלי. נכון. כי כל החושים שלנו, אני אומרת כמו שהצ'קרות, מרכזי האנרגיה צריכים להיות מחוילים ומאוזנים, נכון. כדי שמשהו יעבור בתוכנו בצורה רציפה וקלה. אותו דבר גם החושים, שיש הרבה אנשים שחוש אחד נפגע להם, או שהם תטרנים, או שיש להם מכשירי שמיעה, או שיש להם בעיית ראייה, ותמיד אני אומרת להם, אז איזה חוש יותר מחודד? כי כשחוש אחד יורד בטונציה שלו, נכון. חוש אחר מקבל את האנרגיה, וזה פשוט מדהים. יש לי חברה שיש לה מכשירי שמיעה, והיא הלכה לחתום חוזה עם מישהי שקנתה ממנה דירה. ואז היא אומרת לי, אני נוסעת אליה לבית אבות, כי היא עיוורת. אמרתי, החירשת והעיוורת נפגשו, מעניין מה יצא משם. אז כל פעם, כאילו, לקחנו נקרא לזה, את הפגם שיש לנו, והפכנו אותו למתנה. בהחלט. ובהחלט, כאילו, החיים שלנו הם יפים. מדהימים. הם באמת חיים, צריך ליהנות מהדרך. אז השמיים עוזרים לי, והחיות עוזרות לי, וההקשבה עוזרת לי, והצבעים עוזרים לי, והמספרים עוזרים לי. וזה מדהים. וזה מדהים שאנחנו מצאנו לעצמנו, מוצאים לעצמנו את הכלי, שדרכו אנחנו יכולים להגיד, הגענו הביתה. לגמרי. הגעתי הביתה עם הצבעים. האמת שהגעתי הביתה עם הצבעים. אני גם מרגישה בדיוק את אותו דבר, וזה גם לגמרי משהו שאני הולכת להעביר הלאה. אני חושבת שהרמב"ם אומר את זה יפה, שכל בן אדם בסוף הוא הרופא של עצמו. שבן אדם צריך להיות קשוב לעצמו לפני שהוא הולך לרופא. גם ברמה הפיזית, לגבי התזונה של מה אנחנו אוכלים, וגם ברמה של הנפש. עלינו להכיר את הנפש שלנו כדי באמת להבין מי אנחנו ומה אנחנו רוצים לעשות, לפני שאנחנו רצים להתייעץ עם אנשים אחרים. לגמרי. ואני חושבת שכשמכירים את הצבעים, נורא קל לנו לרפא לעצמנו את הנפש, להיות הרופאים של עצמנו. להבין איזה צבעים עכשיו נוגעים בי, ואיפה נדרש ריפוי, באיזה חלק. לגמרי. עוד פעם, הצבעים הפכו אותי לאדם יותר טוב לעצמי. בהחלט. הצבעים נתנו לי שקט. נכון. שקט ושלווה שהכל בסדר כמו שהוא. ולפעמים אני יושבת ואני חושבת על החיים שלי אחורה, אז כמו שאני אומרת, אני לומדת ולא מיישמת. וואי, כמה בזבזתי, נקרא לזה זמן, בדרך או אנרגיה, על תשומת לב על דברים מסוימים, שתכלס הם שאהבו אותי או הוציאו אותי מהדרך. יחד עם זאת, זאת הדרך שצמחתי ממנה. נכון, אבל גם יישמת גם חלק מזה, אז אולי לא יישמת את הכל, כי בסוף אנחנו בני אדם. אנחנו לא אלים, ואנחנו בסוף בני אדם, שבאו להתפתח ולצמוח. לגמרי. אז הגיוני שגם לא ניישם את הכל, ויכול להיות שמה שפעם הייתי מיישמת בקלות, היום אני כבר לא רוצה גם ליישם. כי השתניתי. הרצונות שלי אחרים. נכון. הדברים שמעניינים אותי הם אחרים, וזה בסדר גם. לגמרי. אם היית צריכה לבחור צבע, שיסכם ככה את השיחה הזאת שלנו, איזה צבע היית בוחרת? כתום. כתום. כן. למה? כי באתי לחוויה. נהניתי מהדרך. לא ידעתי מה את הולכת לשאול אותי, הסקרנות. נכון. ואני פתוחה ללמידה. מדהים. והכתום מחבר אותנו לצ'קרת המין. צ'קרת המין מעורר את התשוקה והשמחה. אז אם מרגיש לי שמח מבפנים, לא צריכה להיות לזה סיבה מסוימת. פשוט נכון. שמח לי. יפה. אז הכתום מבחינתי זה הצבע שעושה לי תמיד טוב. הוא הכי מאתגר, הוא יחסית מאתגר, אבל תכלס, כשלוקחים אותו ממקום של חוויה, וממקום של אוקיי, אז ניסיתי, טעיתי, אם לא הייתי מנסה, לא הייתי מבינה שטעיתי. אז השם האינדיאני שלו, של הכתום, זה המחפש והעושה. ואני כתום, זה צבע שמאתגר אותי. הוא אצלי נמצא ב3. אצלי הוא נמצא ב9. ואני חושבת... 3 ו9. 3 ו9. זה אנחנו, הנה, נכון? בבקשה. ואני חושבת שיש משהו בכתום, באוניברסלי שלו, הוא מתחיל תמיד בתחילת השנה, הוא בינואר, אנחנו כולנו מושפעים מהאנרגיה של הכתום, וזאת באמת התחלה של הפודקאסט הזה. אפרופו התחלה, ראש חודש ניסן בקרוב. ניסן, נכון. וניסן זה ראש חודש החודשים. שזה מדהים. אינטואיציה, כי יש לך 3 כתום מתחת כחול. נכון. ושאלת אותי איזה צבע עולה לי אינטואיטיבית, אני לא תכננתי מראש. אז איזה צבע עולה לך אינטואיטיבית? האמת שאני נורא התחברתי לרוז מאתמול. מהמם. אנחנו ב2 לאפריל, היום שאנחנו מקליטות, ואני חושבת שיש משהו ברוז שאני פתאום לומדת להרגיש איך זה מרגיש להיות ברוז.
מעבר לחוויה של החושים שלנו, זה המקום של רגע לראות את עצמי, לאהוב את מה שאני רואה, ולהסכים שאחרים יראו את זה גם. לא לשמור את זה לעצמי. לגמרי. אז אני חושבת שרוז זה לגמרי הצבע שלי. היום והחודש בכלל. לגמרי. ואני יכולה לומר לך שזה... שהוא גם יושב על כתום, זה גם אצלי. פודקאסט ראשון, אז עוד פעם חזרנו לאחד. כן, שיוצא אצלך על כתום. זה פשוט ליהנות מהדרך, והכל בסדר שאנחנו הולכים לומדים, ויש אנשים שלומדים את אותו נושא אצל כמה מורים, וזה בסדר. נכון. אני חושבת שכל מורה מביא, כל מפגש מביא את נכון. האיכויות שלו, נכון? וכל מפגש מביא את האנרגיה שלו, וכמו שאמרה לי אחת המטופלות שלי, שכל כך הרבה כספים בזבזה, עד שהיא פגשה אותי ואני הצלתי אותה. אני לא הצלתי אותך, את פשוט היית מוכנה נכון. לעבור את השינוי הזה. וזה מרגש אותי, אני לא מצילה, אנחנו לא מצילים אף אחד, אנחנו בסך הכל שליחים פה. נכון. גם כשאני למדתי, איפה שלמדתי, אז אולי זה עלה לי הרבה כסף, אבל אם לא הייתי הולכת לקורס ומשלמת את הכסף, בכלל לא הייתי נרשמת לקורס, לא הייתי מכירה את אותו אדם שהייתי צריכה לפגוש. נכון. אז... אנחנו אף פעם לא יודעים מה המשמעות של הדברים, תוך כדי שהם קורים, ובגלל זה אני תמיד אוהבת להגיד, הכל קורה לטובתי העליונה, גם אם אני לא מבינה את זה עכשיו. העליונה והגבוהה ביותר. לגמרי. ואני גם חושבת שלא סתם אומרים שכשהתלמיד מוכן, המורה מופיע. בכלל, בהחלט. אז פשוט להסכים, ליהנות מהדרך, להתחבר לירוק. כן, לגמרי. וזהו. אז טוב, אז תודה שבאת. היה מדהים. ואנחנו נשתמע. תודה שבחרת, ותודה שהזמנת, וזה מרגש. אני עוד אעכל את החוויה הזאת. בכלל, שאני אראה אותה. דרך אגב, אני הרבה פעמים הייתי מעלה לייבים, ולא שומעת את עצמי. ואנשים אומרים לי, וואי, איזה דברים יפים דיברנו. אני אומרת להם, כן, מתחילים להשמיע, תנתקו, תנתקו. עד שיום אחד הסכמתי לעבור את החוויה, והיום אין לי בעיה לשמוע את עצמי. נכון. אז אני סקרנית לשמוע את עצמי. כן, לגמרי. כן, מרגש, חוויה כיפית. לגמרי. אז תודה גם לכם שהאזנתם. ונתראה בפרק הבא. ביי ביי.